ב-74 הוקם הגדוד, לפני זה היה גדוד המאותים, גדוד הדרוזים, וב-85 נביא מרי, זוכנו לברכה, נתן שם לגדוד, גדוד חרב, שלפני זה היה גדוד המאותים. כולם בני העדה שלי פה, בגדוד הזה. כולם בני העדה. מכיר כמעט כל הגדוד. רוב הגדוד פה חברים אחד עם השני, קרובי משפחה, שאנחנו עושים למלחמה. אני לא מפחד על עצמי אם אני אחטוף כדור ואמות או לא. אני, זה מה שאכפת לי, זה מהחבר שלי, שהוא בשטח. נלחמים אחד ליד השני, כתף על כתף.